מינוס 10, זהו רול. פרקו. נסה להחזיר את מכבי תל אביב, וזה מה שהוא עושה עם השלשה הזו. מיס. רול, חזרה פרקו, לוקח את זה מהפינה, וקולע גם את זה. הצגה של איש אחד, 10 נקודות רצופות של ג'רמי פרקו. פסק מהנס ציונה. הוא ג'רמי פרקו מלהטט אל הטבעת. ומצליח להוציא גם עבירה. עבירה אבל לא יקבל. פרקו יכול לעלות את מכבי תל אביב ליתרון, אולי להשוות. הנה פרקו אל הטבעת, יש לו נקודות. 12 נקודות רצופות שלו. איזה קונצרט. פרקו. הנה עכשיו מול קליף. פרקו. הנה עכשיו מול קליף. ציונה, אין עבירות לתת. פרקו מרגיש עכשיו שהכל הולך ויודע למה. טוב, ג'רמי פרקו. לתת. פרקו מרגיש עכשיו שהכל הולך ויודע למה. טוב, ג'רמי פרקו.